ערב טוב. ב-1968, שנה אחרי מלחמת ששת הימים, נפגשו נשיא ארצות הברית וראש ממשלת ישראל. לינדון ג'ונסון שאל אז את לוי אשכול: אדוני ראש הממשלה, איזו מדינת ישראל אתה רוצה? באוגוסט 1993, לפני 30 שנה בדיוק, 26 שנים אחרי מלחמת ששת הימים ו-20 שנה אחרי מלחמת יום כיפור, תהה ראש ממשלת ישראל יצחק רבין שמא הגיע הזמן להשיב על השאלה הזו: איזו מדינת ישראל אנחנו רוצים? והיום, 30 שנים מאוחר יותר ו-28 שנים אחרי שנרצח בעידודם של רבים מאלו האוחזים היום בהגה השלטון, אנחנו, העם שקם מתוך החורבות והתחיל ללכת, עונים זה השבוע 33 ברציפות. אנחנו רוצים מדינה שנשענת על ערכי מגילת העצמאות, מדינה שבערכיה זורמים ערכי הצדק, החירות והשוויון, מדינה יהודית ודמוקרטית. אנחנו כולנו רוצים מדינה מיטיבה עם כלל אזרחיה ללא הבדל דת, גזע, מין או מגדר, מדינה שלהט"ב מסתובבים בכל חלקיה, לא רק במרכז תל אביב, בלי לחטוף מכות, מדינה שנשים יושבות בה איפה שמתחשק להן, שרות מתי שמתחשק להן, ולבשות מה שמתחשק להן. אז באיחור, באיחור של 30 שנה אנחנו עונים, העם שקם והתחיל ללכת. אנחנו עונים במילה אחת שאומרת לכולנו כל כך הרבה: אנחנו רוצים מדינה שהיא